יופי. אם יש לי מכה, אז אני עושה מילוי של שפכטל, שם ממי חלודה ושם שפכטלים. גם פה אני אגרד, אם אני אראה פה בעיה, יהיה פה שפכטלים. אבל אין להם בצעות טובות, בדרך כלל אין להם חורים. אני זוכר שאלתי לך, יש חורים, סדקים, זה יציקה, אז הן בצעות מעולות. פשוט העיניים נשחק עם הזמן, וצבו את זה, רואים? אתה לא צבעת, לפני 6-7 שנים. יכול להיות שאתה עשית את זה. יכול להיות. יכול להיות, די הרבה שנים, אולי אפילו 10 שנים. וכשיחזיק מעמד זה, כל. הנה, החזיק 10 שנים אם אני עשיתי. כמעט 10 שנים, אני מעריך. אחרי. נראה מעולה. זה אחר כך לסובב. מה זה? זה, הוצאתי את זה. פשוט לסובב. רגע, איפה ה... הנה, הוא פה בפנים. בסדר, אני שהגומיה בפנים... הגומיה הנה, היא פה. איפה היא? כאן. טוב. גם אם זה ייכנס בלי גומיה, זה בסדר, זה לא ינזל, בלי ידיעתך. מה? גם אם תכניס את זה בלי גומיה, זה לא ינזל, לא קשור. זה יברח. אבל עדיף שיהיה. זה יברח, טוב. שמתי כאן. כן, פשוט לסובב. אני אעלה לה תכף. מצוין. מצוין, יופי. בסדר.